הבדל מאוד גדול, אני גולש קצת ואני רוצה כן לשמור את זה לכולם, אבל כן יש הבדל גדול במה שקורה בסן סימון עקב הכוחות הלוחמים, ונעצור בזה. כלומר, כוחות הלוחמים התנהגו קצת אחרת משאר כוחות מלחמת העצמות, ונעשה את זה מסודר. אז כאמור, אנחנו מקווה שנצא עוד רגע, נעשה טלפון או שניים, נבין שאין לנו אנשים תקועים בדרך, נעשה סיור וניגש למרכז חיבה לערב שלם של ההוצאות. אז רק שנייה, בואו נוודא שאין לנו תקועים ונתחיל. אז אני אביחי ומקווה שנצא לדרך תוך שתי דקות. אפשר להתחיל. שלום, אז אנחנו מתחילים, מעולה, התחלנו. שלום לכולם, גבירותיי רבותיי, אני אביחי, יצאנו לדרך. ורגע לפני שאנחנו יוצאים לדרך, יש כמה וכמה קבוצות בסן סימון עכשיו, וזה מחמם את הלב. אבל השאלה, אם אני הייתי כאן, שואל את החברים, מי מוכן לעמוד כאן באמצע, ורגע לפני שאנחנו עולים לסיור, מי מוכן לתת כאן סקירה על מה שקרה במנזר סן סימון? ואני חושב שכולכם תסתכלו על מבט של קרב מלחמת העצמאות, כלומר אלו שבאמת מתעסקים בנושא מלחמת העצמאות ידעו לומר סוף אפריל 48 במסגרת תוכנית ד', שזה במסגרת תוכנית ד', אבל זה לא בתוך תוכנית ד'. אבל איך קרה שקרב כל כך חשוב שהכריע את גורל ירושלים, ואני אביחי אצטרך להוכיח בשעה פלוס שעה שיש לי במרכז חיבה לנסות להוכיח שאכן זה קרב שהכריע את גורל ירושלים? כלומר, כל היושבים כאן צריכים להסתכל עליי בסימן שלה, אביחי, תוכיח. כלומר, כל עוד לא הוכחת שזה קרב כל כך משמעותי שהכריע את גורל ירושלים, אנחנו בכלל לא בטוחים שכך. רגע לפני שנוסעים לדרך, אני חייב להתחיל במשהו קטן. לפני כ-14 שנה הייתי אז מדריך צעיר בבית ספר שדה שער הגיא, והתבקשנו על איזשהו רדיו, בלי שמות, אם לא אכפת לכם, רדיו, רק נרמוז, שהוא לא דתי, הוא נוטה לחרדי, ונעצור בזה, זה לא קשה להבין למה אני מתכוון. וביקשו מאיתנו טיול, בית ספר שדה, טיול לרגל חול המועד סוכות. ואני הצעתי להם להגיע למנזר סן סימון, להסתובב מסביב למנזר, ולשמוע על קרב הגבורה של חטיבת פלמח הראל, שהכריע את גורל ירושלים. וכמובן, המון ניסיון למשוך את כולם לתוך הקרב, לתוך הסיור. ואיך שסיימתי את הדברים, ניתקתי את הטלפון, ונכנסתי, אני זוכר את הרגע הזה, נכנסתי לפגישה אצל איזשהו מנהל בית ספר בבית שמש, ועל השולחן הנחתי את הפלאפון, שסליחה על הנתונים, אבל הנחתי פלאפון נוקיה כזה, מי שזוכר, כחול כזה, 6121 כזה גדול, ולפתע, יש כזה דבר, הדור הצעיר לא מכיר, ומתחיל פתאום, התחיל לרטוט, ולא עונים את הטלפון במשך, היום זה כבר מקובל לענות מתחת לשולחן, אבל לא עונה, ממשיך לדבר, וממשיך, טלפון מצלצל, והמנהל בית ספר שהיה טייס, בכיר בחיל האוויר שהחליט להשתחרר מהצבא וללכת לנהל בית ספר, אז מה, אני עוצר רגע, אי אפשר ככה, מישהו מחפש אותך, תענה לטלפון, כנראה קרה משהו, אני רואה לטלפון, עונה, אני שומע את הנשיפות מעבר לקו, מישהי מאותו רדיו, שלא נזכיר את שמו, לא רלוונטי, חייבים את עזרתך, מה קרה? אתה עלית לשידור באותו רדיו, רוב המאזינים שלנו 80% חרדים, ואמרת שנכנסים לסיור במנזר סן סימון. זה פעם ראשונה שרדיו שקיים 18 שנה, פעם ראשונה שמישהו עולה לשידור ואומר שהוא מזמין את כולם לטייל במנזר. וטלפונים, וסמסים, וכבר רבנים, וככה, ואיך יכול להיות. בבקשה, בבקשה, תעלה לשידור שוב אצל שדר, שהוא ככה עם כיפה סרוגה על ראש, ותגיד מי הוא כולם, שלא מדובר בסיור מנזר, מדובר בסיור מסביב למנזר, תגיד דבר הזה לכולם. ואז אמרתי, אני באמצע פגישה, וככה, היא אומרת, אתה חייב, זה בני נפשות, אנשים יעופו מתפקידם, אנשים, טוב, אין בעיה, אנחנו נולד לשידור, אני נולד לשידור, אתה רוצה שדה, ואני שומע את הנשיפות בקולו, כלומר, הוא לא נושם, אני שומע את זה. אחרי זה הוא גם שלח לי הקלטה כמה שהוא באמת היה מבוהל, ואז אמרתי, אנחנו רוצים שתסביר למה בדיוק התכוונת, שסברת מסביב למנזר סן סימון. אז אמרתי כזה דבר, בסוף אפריל 48, עלה הגדוד הרביעי של חטיבת פלמח הראל, לכבוש את מנזר סן סימון בקטמון, מכיוון שזה היה אחד הגרעינים הקשים בלב ירושלים. ישב שם ציוני גדול, כלומר ציונות זה לא היה הצד החזק שלו, מי שהיה, נאמר כך, אחד מהסגנים של עבד אל-קאדר אל-חוסייני. רגע, עבד אל-קאדר אל-חוסייני כבר נהרג בקסטל, זה אומר שמישהו סגן של עבד אל-קאדר אל-חוסייני הוא בעצם אחד המועמדים לכתר. אתם מבינים, זה הדמות. והסברתי על הדמות שישבה פה ופקדה על כוח מאוד משמעותי שהפריע לירושלים, ואמרתי ש... ושאלתי אותו שדר, רגע, ותאמר, איפה הסיור מתבצע בפועל? אמרתי לו, הסיור, כך אמרתי, הוא מסביב למנזר סן סימון. אמרתי לו דבר כזה, גם אם היינו רוצים להיכנס למנזר סן סימון, לא היינו יכולים. משתי סיבות.
אבל תסלח לי, מר שדר, אמרתי, תשמעו, אני לא יכול להסביר עכשיו. כל מה שאני מציע זה שתבוא לסיור ותבין למה גם אם היית רוצה וגם אם היית נוהג להיכנס למנזרים, אתה לא יכול להיכנס למנזרים. אני לא יכול לענות על השאלה הזאת כרגע, אין ברירה, אני צריך שתגיעו לסיור. רבותיי, אתם יודעים מה קרה, חול המועד סוכות, הגיעו כמעט 90 נרשמים, שזה טיול יחסית גדול של בית ספר שדה, ויצאנו להדרכה. כשחלק כן, חובה גדולה, כן, למה אי אפשר, למה גם אם היינו רוצים אי אפשר להיכנס למנזר סן סימון? רבותיי, אנחנו עולים לסיור מסביב למנזר סן סימון, כלומר, הייתי ברור, עולים סיור מסביב למנזר סן סימון. גם אם מישהו היה רוצה להיכנס, רבותיי, אני נורא מתנצל, אין כניסה ליהודים למנזר סן סימון. למה? שתי תשובות. תשובה אחת, מכיוון שזה שייך לכנסייה היוונית אורתודוקסית. מה הקשר? רק שנייה, הכנסייה היוונית אורתודוקסית כבר אלף שנה לא שייכת לכנסייה הקתולית. רגע, למה זה חשוב? קתולית ולא אורתודוקסית? האם יש הבדל באנטישמיות? בצורה מסוימת כן, קצת נצרות, אבל צריך להבין, הנצרות הקתולית ב-1965 החליטה, זה אירוע מרגש, בוועידה נוצרית שנקראת ועידת ותיקן 2, שאנחנו היהודים, כלומר אני, אתם, כולנו, אנחנו לא אשמים במותו של ישו. רבותיי, זה אירוע מרגש, אנחנו לא אשמים. רגע, כשאומרים שאנחנו לא אשמים, מה זה אומר שמי כן אשם? אבותינו. לא, כשמישהו אומר שאנחנו לא אשמים, הוא מתכוון לזה שאבותינו אשמים, אבל בואו לא נרד לרזולוציות. לפי הנצרות הקתולית, מאז ועידת ותיקן 2, אנחנו לא אשמים במותו של ישו. למה זה חשוב? כי הנצרות היוונית-אורתודוקסית היא לא קשורה לנצרות הקתולית. היא לא משתתפת בוותיקן 2. כלומר, אם בנצרות הקתולית, כלפי חוץ, לא ניכנס עכשיו לסיפור אם זה גם כלפי פנים, אני מדבר רק כלפי חוץ. כלפי חוץ, יש ניסיון איזשהו מין חיבוק כזה לישראליות, כן, יהודי, ליהדות, שאלה טובה, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל כלפי חוץ כן. בנצרית היוונית אורתודוקסית, מה פתאום, הם לא קיבלו החלטה? כלומר, על פי הנצרות היוונית אורתודוקסית, אנחנו כולנו, כל העומדים כאן, אשמים במותו של ישו. למה זה חשוב? זה חשוב מכיוון שזו הסיבה הראשונה שיהודים לא נכנסים למנזר סן סימון, שאליו אנחנו עולים עכשיו. אבל יש עוד סיבה, אני לא יכול עכשיו, אנחנו מדע על רגל אחת, בואו נצא לדרך לסיור מסביב למנזר סן סימון. בואו, מאוד חם, אנחנו עומדים בצל, אז לא שם, אתם לא, קשה לנו לשים לב כמה חם. חם מאוד, אני אשתדל לדבר רק בצל, ונצא לדרך, בואו. שפספס את ההתחלה, אני מתנצל, ואנחנו מתחילים, או ממשיכים, כלומר, 1978, תשל"ח, התמנה בשעה טובה ומוצלחת רמטכ"ל חדש למדינת ישראל. טקס ההכתרה, כלומר, טקס עמידת הדרגות, טקס הכתרתו לרמטכ"ל של רפאל איתן רפול, פלמחניק בעברו, אבל לא רק פלמחניק, הוא גם היה במבצע קדש, בפעולות התגמול, ששת הימים, יום כיפור, בכל אחד מהמלחמות שציינתי, אז רפול יש לו תפקיד מאוד משמעותי, מאוד דרמטי, לא משהו מהצד. אני אומר את זה מכיוון שעונדים לו דרגות רב אלוף, והוא עולה לדוכן, ונותן נאום, ואני צריך את עזרתכם בכך, שאם לא אכפת לכם, תעזרו לי לספור את המילים של הנאום של רפול, תעזרו לי לספור את המילים של רפול, ואני מתחיל, יש פה כמה מתנדבים כבר, ואני מתחיל, אני אעשה את זה לאט, לא רחק מכאן, אומר רפול, לא רחק מכאן, לפני 30 שנה, נקבע בקרב אכזרי וקשה גורלה של ירושלים, לחזור ולהיות בירת עם ישראל לנצח. היה לי זכות לקחת חלק מאותו הקרב, וכבוד גדול היום לקבל את כהונת הרמטכ"ל על יד מקום זה. כמה? יפה מאוד. מה השם? סליחה? שלום דניאל. דניאל אומר 34 מילים, דניאל מדייק. 34 מילים. כשמישהו מתמנה לרמטכ"ל, אחרי 30 שנה, כלומר, 30 שנה של שירות צבאי, או קצת יותר, 39, גם בפלמ"ח. מישהו שמתמנה אחרי 39 שנים, מתמנה לרמטכ"ל, והוא נותן להם נאום של 34 מילים, אז יש שתי אפשרויות מה קרה כאן. אפשרות ראשונה, אין לו מה לומר. יש אנשים כאלה, כולנו מכירים בכל המערכות שהם עולים לבמה, הם מקבלים את הזה ואין להם מה לומר. אפשרות כזאת. אנחנו מניחים שמי שמתמנה לצבא ההגנה לישראל, להיות ראש צבא ההגנה לישראל, הרמטכ"ל, המפקד הכללי, כנראה שיש לו מה לומר. כלומר, גם אם זה לא הכי, אבל יש לו מה לומר. ואפשרות שנייה, זה לא שאין לו מה לומר, זה שיש לו מה לומר. ויש דבר כזה, יש אנשים שבגלל שיש להם מה לומר, וכל כך מחושבים, הם יגידו את זה קצר ולעניין, קצר ולעניין. תראו, יש גם דברים בצד השני, יש כאלה בלי שמות, בלי שמות, אנחנו לא מדברים על פוליטיקה, אבל יש כאלה שעולים לדוכן, כל מקומות כמו כנסת
כנסת ישראל בלי שמות, והם עולים לדבר, והם מדברים ומדברים ומדברים ומדברים, ואתם רואים את מה שלהם גם עובר בראש. מה עובר להם בראש? איך אני מסיים את הדבר הזה, איך אני מסיים את הדבר הזה. וכשעולה הרמטכ"ל לתת רפול, לתת 34 מילים, כנראה ש... אני רוצה לומר שהוא חשב טוב טוב על מה שהוא הולך להגיד, וכנראה לא מעט שנים. לא הרחק מכאן, בחלק הראשון שלנו אמר לנו דניאל 34 מילים, לא הרחק מכאן לפני 30 שנה, נקבע בקרב אכזרי וקשה גורלה של ירושלים לחזור ולהיות בירת עם ישראל לנצח, זה החלק הראשון של הנאום. רבותיי, כותרת לחלק הראשון של הנאום, כותרת לחלק הראשון של הנאום, שכאן במנזר סן סימון הוכרע גורל ירושלים לחזור ולהיות בירת עם ישראל לנצח, זה הכותרת של החלק הראשון של הנאום. נאום אומר, רפול אומר את זה בבית הנשיא, קילומטר כמה? קילומטר 250, משהו כזה, והוא עומד קילומטר 250, ומדבר על קרב סן סימון, והוא אומר שכאן הוכרע גורל לחזור להיות בירת עם ישראל לנצח. אז איך יכול להיות שכולנו, כן, משתתפי כנס, מדרשת מעלי חבר, ועמיתים לטיולים, עולים כאן במדרגות, ונכנסנו ככה באיזה חדרת קודש, ואין פה אפילו שלט! עלינו במדרגות ולא היה אפילו שלט, היה צריך להיות פה שלט ענק! שלום, ברוכים הבאים למקום שבו הוכרע גורל ירושלים לחזור ולהיות בירת עם ישראל לנצח! זה לא כתוב! זה לא כתוב! אז אנחנו נצטרך לענות למה זה נעלם, אבל בשביל רפול, כאן הוכרע גורל ירושלים לחזור ולהיות בירת עם ישראל לנצח. אבל רבותיי, זה רק החלק הראשון של הנאום. החלק הראשון של הנאום, החלק השני של הנאום הוא הרבה יותר חזק. אומר רפול בחלק השני של הנאום, היה לי זכות לקחת חלק מאותו הקרב, וכבוד גדול היום לקבל את כהונת הרמטכ"ל על יד מקום זה. בום. למה בום? כי אומר רפול, אני רפול איתן, רפול, כן? הייתי מבצע קדש. במקומות דרמטיים, הייתי פעולות הגמול. ששת הימים, מפקד חטיבה. יום כיפור, מפקד אוגדה. כל מקום היה, לרפול הוא בליבת הקרבות, במקום, בנקודת מפתח. אבל כשהוא כל נקודת מפתח, וכן, בכל עמדות המפתח, כשהוא עולה, כן, נאום בכורה לרמטכ"ל, הוא חוזר 30 שנה אחורה, לא יום כיפור, לא קדש, לא ששת הימים, הוא חוזר ל-30 באפריל 48, שכאן הוכרע גורל ירושלים לחזור ולהיות בירת עם ישראל לנצח. אז מה קרה כאן? רפול אומר דבר ראשון, הוכרע גורל ירושלים, ולא רק זה, אלא שאני, רפול, דמותי כמפקד, עוצבה כאן. לא קדש, ולא האסורים על הגדרות בגולן. כאן בסימון, כאן עברה דמותי כרמטכ"ל צבא הגנה לישראל. וואו, למה וואו? כל העולים כאן, מי שהיה פה בסיור, ומי שקרא אולי קצת וחוקר מלחמת העצמאות, יודע. אבל רוב האנשים בציון, אנשים מים, תור ראשון, בהיסטוריה, בידיעת הארץ, עולים למעלה, עולים לסיור בסן סימון. מסתובבים פה בין האנשים, מסתובבו בין האנשים, תפגישו אדם מבוגר שעושה הליכה בערב, שאולו, סליחה אדוני, אפשר לשאול לך שאלה, מה קרה כאן? ועשינו את זה, עשינו את זה לפני 12 שנה בבית ספר זדה, הסתובבנו כאן, אפשר לשאול, סליחה אדוני, אפשר שאלה, רק מה קרה כאן? אנשים מבוגרים בשנות ה-60 לחיים, 50 לחיים, ענו תשובות שהאלונים, מלחמת 60, מלחמת יופורי, אתם מכירים, יש תרבית 40 שם, אני חושב שזה היה מלחמת יופורי, עכשיו, נכונה כטנק, שלקחו אותו, ולא היה מלחמת, לא היה מלחמת העצמאות. הטעות נכונה, כלומר, אבל איך יכול, אם רפול אומר שכאן הוכרע גורל ירושלים, וזה המקום שבו הוצב כמפקד, איך יכול שאנחנו לא מכירים את קרב סן סימון? מהקרב הזה לא רק יצאו שני רמטכ"לים, רפאל איתן ודוד אלעזר דדו, יצאו עוד כמה דמויות בחברה הישראלית, אחד מהם זה יורם קניוק, עזב אותנו לפני כשש שנים. זכינו, מדריכי צוות שרדה, זכינו לשבת אצלו בבית, אצל יורם קניוק. וראיינו אותו כשהספר תשח על השולחן, הוא אמר לנו, שימו לב מה אני עשיתי. אני כתבתי ספר זיכרון למלחמת העצמאות שנקרא תש"ח, אבל כבר בהתחלה כתבתי, אין לי מושג אם זה נכון. זה מה שאני זוכר. סיכוי טוב, עברו 60 ומשהו שנה, סיכוי טוב שהכל שטויות. הוא כותב את זה, זאת אומרת, סיכוי טוב שהרבה פרטים לא נכונים, אבל זה מה שאני זוכר. רוב הלוחמים שעשו את זה, אחרי 40 שנה, אחרי 50 שנה, נרמוד פה בהמשך, אמרו, זה מה שהיה. אבל עברו 40 שנה, לא, זה מה שהיה. אבל עברו 70 שנה, לא, זה מה שהיה. אומר רם כאן, אני לא יודע מה היה. תוך כדי שיחה, כמובן מצולמת ומוסרת, אני מוציא גזיר עיתון, מהעיתון האנשים חושבים, ואני שם אותו על השולחן, ואני אומר לרם קניוק, אתה אמרת את זה. זה לא משפט שאפשר לעבור עליו לסדר היום. וכמובן יורם קניוק חייך, הוא הכיר את המשפט הזה טוב מאוד, כנראה שאני לא הייתי הראשון ששואל אותו, ואני מצטט ברשותכם, ובבקשה לא לזרוק עליי שום דבר, אני בסך הכל מצטט את יורם קניוק. אומר יורם קניוק, ככה, כן, מראיון לעיתון הארץ, לפני אז היה 25 שנה, והוא אומר ככה, קשה לי להסביר לביתי, כך אומר יורם קניוק, קשה לי להסביר לביתי, מה פירוש הקרב על גג מנזר סן סימון? כשם שקשה לשכני
שחזר מאושוויץ להסביר לביתי מהי אקציה. עכשיו אני רואה את העיניים שלכם, אני רואה את העיניים שלכם, איך אזרח במדינת ישראל יכול לומר משפט כזה, קשה לי להסביר לביתי מה פירוש הקרב על גג מנזר סן סימון, קשה לשכן חזר מאושוויץ להסביר לביתי מהי אקציה, ושמנו לו את הגזיר עיתונו שלכם ואמרנו לו יורם קניוק, לא הגזמת אקציה? אתה משווה את אושוויץ לסן סימון? אושוויץ וסן סימון זה שני דברים שונים לחלוטין, סליחה רבותיי. סן סימון הוא קרב אחד מתוך כמעט שנה וארבעה חודשים של מלחמת העצמאות. בכל מלחמת העצמאות בארץ ישראל נהרגו 6,000 יהודים. סליחה רגעי, באושוויץ 43, 42, 44, יש בגדול 6,000 הרוגים כל 12 שעות. במלחמת העצמאות 6,000 כל מלחמה. אז איך אתה יורם קניוק יכול לבוא ולומר סן סימון זה כמו אושוויץ? לא נפתח פה דיון, אבל אתם יודעים בדיוק מה יורם קניוק אמר, הוא צחק, כמו לא, חלילה. הוא אמר, אני לא משווה את סן סימון לאושוויץ, בוודאי שאין, אבל אני משווה כן בדבר אחד, שגם אושוויץ וגם סן סימון, למרות שזה דברים לחלוטין, יש משהו אחד משותף. והמשותף הוא, שמי שהיה בסן סימון ואושוויץ, לא יכול להסביר מה היה שם. ומי שלא היה לא יכול להבין, זה משותף גם לסן סימון וגם לאושוויץ, מה אני אעשה? קשה לי להסביר לביתי. אני לא משווה בהיקף וברוע וברח ודן. אז כשאנחנו מגיעים כאן לסן סימון, זה מחייב אותנו. כי רפול אמר, קשה לי להסביר לביתי, ויורם קניוק, כי רפול אמר, כן, כאן הוצבה גורל ישעם לחזור להיות בירת עם ישראל לנצח, ויורם קניוק אמר, קשה לי להסביר לביתי מה פירוש, כמו דברים, עושה איזה השוואה לאושוויץ, ואותנו, אותנו המדריכים, זה מצריך באיזושהי תשובה מאוד פשוטה, אז מה קרה כאן, והאמת היא, אוי, למה אוי? כי האמת היא שמי שמסבירה את זה הכי טוב, זה חוקרת מיוחדת מאוד, בשם פרופסור אניטה שפירא, חוקרת מלחמת העצמאות. פרופסור אניטה שפירא קובעת בכנס במכון ון ליר בירושלים, לפני 23 שנה, קובעת את הדברים הבאים. קובעת אניטה שפירא, מי קובע את ההיסטוריה? והיא אומרת, רבותיי, אומרת אניטה שפירא, מי שקובע את ההיסטוריה, הם לא ההיסטוריונים. היסטוריונים יכולים לכתוב, בסוף הם לא כותבים כלום. מי קובע את ההיסטוריה? אומרת אניטה שפירא, מי שקובע את ההיסטוריה, אלו מעצבי הזיכרון. והיא נותנת דוגמה אחת, אני קצת אפתח אותה. אומרת אניטה שפירא, אם חיים גורי לא היה כותב, בבל וואד, לנצח סחור נאה את שמותינו. אין כאן אחד, ולא רק, גם בעם היושב בציון, אין אחד שלא יודע שהיה משהו מאוד משמעותי בבבל וואד, עד כדי כך שראיינו איזה נהג מחברת המקשר לימים נגיד, והוא סיפר לי של-1952, האוטובוס היה יצא מתחנה מרכזית הישנה מירושלים לתל אביב, וכשהם מתקרבים לתוך שער גיא, לתוך בבל וואד, עוברים, ברגע שעוברים את שואבה, כל האוטובוס היה נכנס לאיזשהו כזה מגננה כזאת, עוברים את שואבה, ואז כל האוטובוס מה מתחיל ביחד? פה אני עובר, לפני לא מעט שנים, כמעט 13 שנה, אז אמרנו, טוב, חייבים לחדש את המנהג, עלינו לקו 405 לתל אביב, צוות המדריכים והמדריכות, והתיישבנו באוטובוס במה שנקרא בפזורה, נכנסנו לאוטובוס, התקנו את הנהג שאנחנו אומרים לעשות את זה, הוא אמר, רק אל תעשו בלגן יותר מדי, ואיך שנכנסנו לשער הגיא, התחלנו ככה, היה מאוד מביך, רוב הקהל לא הצטרף לשירה. אני חושב על שרוב האוטובוס ידע בדיוק על מה אנחנו מכוונים, ואומרת ניטה שפירא, שאם חיים גורי לא היה כותב, מיד אחרי נפילת הלמידי, הנה מוטלות גופותינו שורה ארוכה ארוכה, פנינו שלנו המוות נשקף מעינינו, עינינו נושמים, לא היה נכנס לכל אחד כאן מאיתנו, לתוך הורידים, סיפור שנקרא הלמידי. ונתן עוד דוגמה אחת, שהיא לא נתנת, אניטה שפירא לא נתנת אותה, אבל אני חושב, מה זה אני חושב? לזה היא מתכוונת. אומרת אניטה שפירא, אם אחרי מלחמת ששת הימים, לא היה מגיע יורם תהרלב וגבעת התחמושת בירושלים, ואוסף עדויות מדוד שלום, מניר ניצן, מדודיק, מדדי, אוסף עדויות, כותב את הסיפור, מה עשה לנו יורם תהרלב? הכניס לנו כאן לוורידים, שיש קרב גדול שנקרא גבעת התחמושת. למרות שחטיבות נוספות נלחמו, אולי בעצמות קצת יותר נמורה, אולי קצת פחות הרוגים על מתחם אחד, אבל עדיין, גם החטיבה הירושלים נלחמה, וגם חטיבת הראל נלחמה, למה אנחנו זוכרים את גבעת התחמושת? כי יורם תהרלב לקח לנו את הוורידים, והכניס לנו כאן את הסיפור שנקרא גבעת התחמושת. הגבעת, אין מה זה, זהו, נכנס. כל אדם, בכל גיל, לצערי אני כבר לא מדריך ילדים, אבל כשהיינו יוצאים עם ילדים, צומת מסמיע, ילדים בכיתה ה', יוצאים לדרך, איך שאתה מדליק את ה... כן, נוסעים גבעת התחמושת, אתה מדליק את הפליי,
וכל הילדים מתחילים על גבעת, יורם טהרלב ניצח. כלומר, מה לעשות? אומרת אניטה שפירא, מי שקובע את ההיסטוריה, הם לא ההיסטוריונים. הם מעצבי הזיכרון. תבדקו כמה אנשים מגיעים עכשיו לסיור בלטרון, אחרי 17 שנה שבן גורן כתב ספר בלטרון. כלומר, יש מחקר שמישהו עשה, שבו הוא כתב שלפני שרם אורן כתב את לטרון, אף אחד כמעט לא מגיע, ואחרי שהוא נהיה את לטרון, הוא העלה את הסיורים, העלה את כמות הסיורים בלטרון כמעט פי 35, ככה יש איזה מישהו שצליח להוכיח. כלומר, מה אני רוצה לומר? סן סימון נפל. למה סן סימון נפל? כי אף אחד לא הגיע לכאן, וכתב שיר. אם יורם טהרלב היה מגיע לכאן, ואוסף עדויות, מרפול, מדדו, מאורדנרי, מרעננה, היינו כולנו עולים לסיור, אם עמיתים לטיולים, והם דרש מעלי חבר, עולים פה מדרגות, ומה היינו שרים כולנו? הדר, סימון, היינו מוכנים לזה, והיינו שרים עם הילדים, כולנו היו מוכנים, כולנו היינו מוכנים לזה שהולך לקרות פה משהו מאוד. אבל ראיתם במודעה, כתוב סן סימון, מעניין, אני קצת מכיר, אני שמעתי, הייתי פה בסיור, אני קצת מדריך בעצמי, אני דוקטור להיסטוריה, אני קצת מכירים פחות או יותר, בואו נשמע מה קרה. אבל אין איזה התרגשות כזאת, ואין איזה שלט גדול. כאילו היה שיר, כאילו נכתב ספר. בהדרכה הראשונה שלי, קצת מביך, אני אומר את זה בכל זאת, בהדרכה הראשונה שלי, כאן לקבוצת מבוגרים לפני 14 שנה וחודשיים. אני עומד עם קבוצה מכפר יהושע. אתם כבר מבינים, כפר יהושע, עמק ישראל, אנשים שהם חיים את החברה הישראלית, אתם זה ככה מבוגרים, חלקם מבוגרים מאוד, ואנחנו יושבים פה, ואני מספר שכמו שלמדתי שקרב סן סימון נפל, כי לא נכתב על זה, זה גם זהר, סן סימון. ואז אחת החברות יושבת כאן, קוראים לה חיה, אני לא יודע אם היא הייתה ב-90, אז אני לא יודע אם היא הייתה לא, תעשו חשבון, אני מקווה שכן, והיא צועקת, ילד! צועקת מהקצה שיש לו, ילד! מה קרה? מה עשיתי? ילד! זאת אומרת, איך אתה יכול לומר? איך אתה יכול לומר שאין שיר על סן סימון? אני אומרת שיר על סן סימון! אין! יש! אני אומרת לך! ואז היא זורקת את הסיגריה, מגיעה לכאן, לוקחת לי את המדונה, מתחילה לשיר, אמרתי, חיה לפת לך, שאני אקליט, אומר, לא אכפת לי, רבותיי, שידור חי, חי אלה לפני כ-14 שנה, 14 שנה וחודשיים, השיר על מנזר סן סימון. טוב רבותיי, כמובן שמי שרוצה, אני כמובן אשמח לשלוח, זה כבר, קיצור, אפשר להשתמש, אבל מה שאני רוצה לומר הוא אבל, זה שהסברתי, ניסיתי לומר לך אלה, שנכון ששיר שר בתנועת נוער, אנחנו, וכך צועדים חיילים ב-163 עם הג'ינג'י בראש, שאלה מי זה הג'ינג'י, כתבתי מאמר שלם על מי זה הג'ינג'י, אני לא אעשה ספוילר כדי שתקראו את המאמר, אני ארמוז לכם שאני לא חושב שזה אף אחד, לא מישהו מסוים, עם הג'ינג'י בראש, רבין לא מגד, אז הבנתי? לא, רבין לא מגד, מחד. מג'ינג'י בראש, בראש, בראש. אנחנו כבשנו את מנזר סן סימון בקדמון, ומשם התפשטנו לצפון ולדרום. אז מה קרה כאן? אז מה קרה כאן במנזר סן סימון? כל השירים, אם רפול אמר כזה דבר, קניוק אמר כזה, אנחנו כבשנו מנזר סן סימון, רבותיי, אנחנו הולכים להסתער לתוך מנזר סן סימון. כשאני אמרתי לפני כן לכולם, אני אומר עכשיו שוב, שאנחנו מדלגים בשלב ההקדמות, אנחנו שומרים את זה לעניינים מחקריים בכנס, ואני אומר שהיה ניסיון אחד לצאת למנזר סן סימון, הוא כשל, ויצאו בשנייה. בליל, אור ל-30 באפריל 48, אור כלומר, אור ל-29 באפריל 48, אור ל-29, כלומר, סליחה, אני אתקן, בערב שבין 9 ל-30, כלומר 29 בערב, 29 באפריל בערב, הגדוד הרביעי של רביבת פלמח הראל, שתי פלוגות, פלוגה א' בפקודה של אורי בן ארי, פלוגה ג' בפקודה של מוטקה בית בן פורת, יוצאים לכבוש את מר סן סימון בקטמון. פלוגה א' של אורי בן ארי, פלוגה ג' של מוטקה בן פורת, רגע, מי מפקד הקרב? זה שני מ"פים, אמור להיות גם מפקד. יש מפקד לקרב, עזב אותנו לפני שנה וארבעה וחצי חודשים, וזה מי? אליהו סלע, אליהו סלע, המכונה רעננה. למה קוראים לרעננה? רעננה, מכונה רעננה, מכיוון שכשהוא התגייס, ב-45, התגייסו חמישה אליהויים. כל אליהו קיבל את הכינוי מאיפה המקום שממנו הגיע. הכינוי בפלמ"ח, נדבר היום הרבה על הפלמ"ח, היה מאוד מאוד משמעותי. לא סתם כתב חיים גורי, הרעות נסענו, הרעות היה מאוד משמעותי בכלל ב...
אצל הפלמח זה היה מאוד מודגש, הרעות. הסיבה שלרובם, לרובם יש כינויים, זכיתי לראיין את רעננה שש פעמים, והיינו ביחד גם בסן סימון וגם בקסטל, גם אצלו בבית בקיבוץ קברי וגם בעבודה שלו בשלומי, ככה עזב אותנו. אני אמר שניים, כשהוא היה בבית חולים ככה על ערס דווי, אז האחות ניסתה לקרוא לו, והיא אומרת לו, אליהו, אליהו, והוא לא עונה, ואז הבטא, תת אלוף במילואים, אומר, תקריא לו רעננה, והיא קראה לו רעננה, והוא ככה שמע ואמר, מה זה אומר? זה מטורף לחלוטין. טוב לחלוטין, הבחור, הכינוי של הפלמח, זה המהות שלו הרבה יותר ממה שקראו לו ברית. אמר אפילו יותר אמרתי לילדים, חייבים ללכת לראות את המצבה של רעננה, אני לא ידעתי ככה, לא ידעתי מה עליה. ונסענו לפני כמה חודשים לראות את המצבה, נסענו לגליל, לגליל מערבי, וגענו, נכנסנו לקיבוץ קברי לראות את המצבה. וראינו את זה, ובאמת כולנו התרגשנו, גם הילדים שמכירים את הסיפור, מה היה כתוב דבר ראשון? רעננה, כלומר, זה השם שלו. אתה לא יודע מי זה רעננה, אתה יודע, בקטן יותר שזה אליהו, אליהו סלע. אבל השם שלו, השם שלו זה רעננה. רעננה מפקרב, שתי פלוגות, א' וג', איך הם הולכים מתאר? סליחה רבותיי. רעננה הוא קצין המבצעים. דניאל מעלה נקודה סופר חשובה, אין לי זמן עכשיו, אולי בכנס. איפה המגד? המגד לא בשטח, בתפיסת השחית, המגד הוא מאחורי הפלזמה, אין לי זמן, היום זה לא יקרה, היום זה לא היה קורה, לא היה גם פלזמה, אבל הראייה בתש"ח שהמגד יושב מאחורה ומנהל את הקרב מאחורה. מוטקה בן פורט, פלוגה ג' באישור קו, מטפסת לכיוון המנזר, מכיוון הנחל שלמטה, זה יובל שנחל עמק, הבנת? יובל שנחל עמק המצלבה, מטפסים מכיוון יובל שנחל עמק המצלבה להסתער על המנזר, מאחוריו באישור קו פלוגה ג', כלומר פלוגה א', פלוגה א', פלוגה, פלוגה ג' מתקדמת, מאחורי הפלוגה ג', איך מתקרבים? רבותיי, מסתערים עם סטנים, לקצינים האטומי גנים, זה חשוב רב, וכשמתקרבים, המטרה היא לפתוח באש לפני שפותחים עליך באש. אבל המטרה היא לפתוח באש כמה שיותר קרוב. מאוד אפשר לפתוח באש 150 מטר, אבל הסטנים לא פוגעים 150 מטר, כלומר צריכים לראות, אז ככה מתקרבים, ולפתע נפתח באש במנזר, מוטקה בן פורט צועק קדימה הסתער, ומסתערים לתוך המנזר. רק שנייה, מכיוון שלא סתם התחלנו כאן, עמית שנמצא איתנו ואנשי מדרשת מעלה חבר, למה באנו לכאן? כדי לראות את זה בשטח ושאנחנו הולכים לכנס. אז רבותיי, בואו נסתער לתוך, סליחה, לא לתוך, מסביב למנזר סן סימון. שאלה נהדרת, שואל שלמה, רגע, מי היה בתוך המנזר? אז בואו נספר, אני הולך מסביב, אנחנו כאן הלאה. אז מי צעיר, לא כמוני, אז יתאפס מכאן, אני ברשותכם אלך מסביב. כי אני אומר עכשיו דברים שאני לא רוצה שמי שלא צריך ישמע, ולכן מי שרוצה לשמוע אין לו ברירה אלא להתקרב. אני אעשה בר קצת יותר בקול. רפול היה בין הלוחמים? רפול היה סמל מחלקה כאן. סמל מחלקה, כן, הרגשתי את זה, שהערה חשובה. רבותיי, בית ראשון, בית שני, אנחנו נדבר על זה גם בהרצאה. בית ראשון, בית שני. כוחות גדוד רביעי של פלמח הראל מסתערים דרך הבתים לתוך המנזר. רק שנייה, לא, אמרתי, מה השם, סליחה אדוני? יוני, אמרתי שלשלוש הקודבות אני צריך בלי מיקרופון, אז אין בריאה להתקרב, אני מתנצל. אתה יודעים מה, אני אעשה... אם אני מדליק את המיקרופון זה אומר שאני מוריד חלק ממה שאני יכול להגיד עכשיו, וזה מה שאני אעשה, מתנצל. בית ראשון, אין מה לעשות. בית ראשון, רבותיי, לא לריב איתי. בית ראשון, בית שני, הם פתח בין המבנים, כוחות גדוד רביעי מסתערים בין שני הבתים. רק שנייה, בוא נאמר משהו חשוב. משרד הבריאות, אנשי השומר הצעיר, חיברו בין הבתים. זה מאוד מבלבל היום כשנבין את הקרב. בקרב עצמו, הפלוגה של מוטקה בן פורט, נכנסת דרך הבתים, ומסתערת לתוך המנזר, אבל רק שנייה, אני חייב פה הסבר חשוב, מה עושה פה מנזר? זה כל כך חשוב, מנזר בלב שכונה? אז נאמר ככה, ב-1860, הכניסה היהודית אורתודוקסית מקימה פה מנזר. למה? כי כאן, מתחת למנזר, מוצאים פה שרידים ארכיאולוגיים, והם זיהו את זה כשרידים של בחור בשם שמעון, מוזכר בברית החדשה, הציל את אחד השליחים של ישו, לא עניינו כרגע. מה חשוב? דם חשוב, זה שהעצמות, זה שה...
השרידים הם קצת מאוחרים לתקופת בית שני, לא נהרוס את הסיפור, ובסיפור מסופר שכאן קבור סימון שהוא קדוש נוצרי. איך אומרים ביוונית צריכה לתת לרכב בבקשה לעבור, תוך כדי הדרכה, לא לעשות, פשוט תוך, אני משיך לדבר, איך נאמר ביוונית צריכה הקדוש שמעון, הקדוש יהיה סנט, שמעון זה שמעון, סנט שמעון, סנט שמעון, סימון הקדוש. ועכשיו, מה זה המנזר הזה? מנזר סנט סימון. רגע, עכשיו אנחנו מבינים, 30 שנה אחרי שהוקם פה מנזר סנט סימון, מוקמים כאן שני מבנים, מבנה מגורים א', מבנה מגורים ב'. למה? כי היה פה הצפה של צליינים ונזרים, ולכן ב-1890 מוקם בית פטריאך, או בית לבית הנזרים, ומוקם בית נוסף. בית ב' זה 30 שנה אחרי המנזר. הבית הזה מוקם כחלק מגמה מאוד גדולה, עולמית בכלל, וגם בירושלים, של יציאה מהחומות. המורה חמדה לקחה אותנו משכנות שאננים וסיפרה לנו על משכנות שאננים וכו' וכו'. אבל צריך לדעת שחוץ ממשכנות שאננים, יש גם הרבה יציאה גם נוצרית והיא ראויה להיספר. אסור להתעלם ממנה. למה אני אומר את זה? כי ב-30 שנה האחרונות יהודים לא נכנסים למנזר סן סימון. מדוע? שתי סיבות. סיבה ראשונה, אמרתי בהתחלה, וסליחה שאני לא יכול לחזור, זה שייך כזה, היוונית אורתודוקסית, היא פחות מחבקת את הצד הישראלי יהודי. למה עוד אי אפשר להיכנס? סליחה, למה עוד אי אפשר להיכנס? מכיוון שגר פה היום נזיר, קוראים לו תאודטוס, נאמר בעדינות שאני מאמין שציו לא גדל על ערכי הציונות, ככה נראה, והוא פחות משתף פעולה, והוא לא נותן לנו להיכנס, ובמיוחד לחוקרי תש"ח, כלומר יש הרבה מאוד דברים שצריך לנסות להבין בקרב מבפנים, והוא הבחור הזה, בן 93, לא נותן לבדוק. כל זה נכון עד לפני 7 שנים. מה קרה לפני 7 שנים? לפני 7 שנים חוקר ירושלים יצא לפנסיה, בבקשה לא לשאול אותו מי הוא, חוקר ירושלים חשוב. החליט שהוא חייב, חוקר ירושלים, כתב מאמרים על קרבות תש"ח, הוא חייב להיכנס בפנים, אבל לא מתאים. למה לא מתאים? מכיוון שהוא חייב להיות בפנים. ולכן הוא תאם עם בן דוד שלו מאנגליה שהם ייכנסו, לבן דוד יש מבטח כמו שצריך, מבטח חוטניקי, והם ייכנסו כזוג תיירים נוצרים. הם תיאמו ביקור עם כל מה שצריך, הלכו לעיר העתיקה, קנו סמלים וככה, והם נכנסו לביקור אצל תאודטוס. כשהם נכנסו, סליחה על התיאורים, הם לובשים חולצות מכופתרות, כשיש כיס בכל צד, ובכל כיס יש עט. העט לא היה כזה עט כזה רגיל, היה עט קצת יותר רבה, הוא גם לא כותב העט הזה. זו מצלמה, נכנסו עם מסרטות, שתי מסרטות וידאו, אחת מתוך 4 מסרטות, סרט אחד נמצא אצלי. הם נכנסים פנימה, והם שואלים את תאודטוס כל מיני שאלות. ומה עם זה, ומה עם זה, ומה עם זה, ומה עם זה, הם שואלים שאלות. ותוך כדי השאלות מסביב ששואלים את תאודטוס, החוקר הישראלי לא שאל כי יש לו מבטא זר, הוא לא רצה להסגיר, רק הבן דוד שלו שאל, ואז הוא שאל אותו באנגלית, סליחה על האנגלית הרצוצה שלי, Why are the windows so high? רק שנייה, סליחה, למה החלונות כל כך גבוהים? האם השאלה נכונה? בוודאי, השאלה מדויקת. למה חלונות גבוהים? מה זאת אומרת? כי כל מי שבונה בניין ב-1860 חייב לעשות חלונות גבוהים כדי שלא ייכנסו לך לבית ויטרפו אותך ויזרקו לך, ויקחו לך דברים. כלומר, את חייב מקום מוגן, זה יציאה מהחומות. בלי יציאה מהחומות אי אפשר להבין מה עושה פה מנזר. רק שנייה רבותיי, רואים במסרטה, לא שומעים, רק רואים, רואים את תאודטוס מסתובב ככה, כנשוך נחש, מוציא אותם החוצה. מה שהוא אמר בפועל, זה הוא חזר על 2 מילים כמה פעמים, Jews out. כלומר, לא התאים לו הסיפור הזה ששני חוקרי תש"ח יהודים באים, נכנסים פנימה ולומדים. עכשיו, רק שנייה, אנחנו נצטרך לענות על השאלה, מה, סליחה על המילה, כן, נדליק אותו. מה, למה קפץ לו הפיוז כשהוא שמע Why the windows so high? אני אצטרך להסביר את זה במהלך התחקיר והקרב. אני כן אומר, זה לא לענייננו, אבל כן חייב לספר שלפני שנתיים, הייתה פה השתלמות עם צוות של בנות שירות, מורות חילות, עשינו קמפוס ירושלים, וכשהגעתי לשם, אני רואה קבוצה, אולי משם, קבוצה ענקית של כמעט 100 איש, ואני קצת יודע לדעות את הפלגים הנוצרים, והבנתי שזה הם נוצרים פרובסלאבים. המשמעות של נוצרים פרובסלאבים, שהם עלולים לבקר, יש איזה קשר בין מה זה קשר? יש קשר משמעותי בין הפרובסלאבים ליוונים אורתודוקסים, אז אמרתי, טוב, אז אני אבדוק אם הם נכנסים, והם נכנסים, ואמרתי לקבוצה, תשבו פה בצד בבקשה, אני לא איתכם, אני נכנס פנימה, מי שרוצה על אחריותו בלבד. אני נכנסתי, הייתי עם כובע ובלי סמנים יהודים, אני נכנס פנימה, וכמובן, מה עושה יהודי שנכנס, אני לא נכנס הלכתית למנזרים, אבל פה זה,
זה עניין הלכתי אחר. ואני נכנס ומתחיל מצלם, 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 ואז אני נכנס פנימה. עכשיו אני רוצה לתאר מה יש כדי להבין את הקרב. בפנים, זה החדר הזה, זה חצר למעלה די פתוח, נקרא חצר הפצועים. חצר הפצועים חייבים לזכור למהלך הקרב. יש חצר הפצועים. שם בצד השני זה הכנסייה. הכנסייה מלאה בנברשות, זכוכיות יפהפיות, שמי שחידש אותם ותרם אותם, זה דר מדינת ישראל. מדינת ישראל תרמה את הנברשות בעקבות שכל הנברשות התפוצצו בקרב, וזה גם חשוב לסיפור. כשחוצים את כל המסדרון, תוך כדי שאני מצלם ככה כמו שצריך, שיהיה תיעוד, יש את המדרגות למעלה. רבותיי, אני לא חושב שיהודי עלה אי פעם למעלה. מה זה מה? תשח. כן, עלו קצת. לרפול היו נותנים להיכנס מדי פעם. הגג מנזר סן סימון. אז כמובן טיפסתי למעלה, הגעתי למעלה, תמונות יש לי זה, ככה. כמובן, אתם לא יודעים מה זה פייסבוק וזה, אבל ישר כמובן צריך להיות תמונות בפייסבוק, סיור מנזר סן סימון. ואז איך שאני מגיע, אז מתחילה לצעוק איזה גברת. וככה, וכשאנחנו יצאנו חוצה כבר מחכה פה ניידת משטרה, שתי שוטרות, אומרת, אתה צריך להתלוות אלינו. אמרתי להם בשמחה, אבל רק אנחנו באמצע סיור, אנחנו צריכים להפיל את המנזר, יש פה סיפור של מצדה בירושלים, אז תהיו פה 20 דקות אני מסיים, ככה לנו כמעט שעה ורבע, כל הזמן שתי שורות שמה, שלב מסוים, אני לא חושב איך אני מסתבך עכשיו, לאן יקחו אותי, כן יקחו אותי לזה, עכשיו סתם אני רואה את אחת השוטרות עושה את התנועה הזאת, וכשעשתה את התנועה הזאת אמרתי, זהו, יהיה בסדר, סיימת הסיור, היא באה, אמרה לי, התרגשנו מאוד והמשיכו הלאה. רבותיי, שתי פלוגות מתקדמות לכיוון המנזר, קדימה הסתער צועק מוטקה בן פורט, והפלוגה של מוטקה בן פורט מסתערת על שני הבתים האלה. סמל מחלקה בפלוגה של מוטקה בן פורט, ילד צעיר שלא עשה לעומם קורס צינים בשם רפאל איתן רפול, לוקח רימון ורוצה לזרוק אותו לתוך החלון בקומה השנייה. למה? כי גילו, הסתערו לקומה הראשונה, גילו שהקומה השנייה מחוברת מבחוץ. כלומר, כדי לעלות, מי שמכיר את הלוחמת שלנו, זה מאוד מורכב להגיע לקומה השנייה. אז איך מגיעים לקומה השנייה? צריך לזרוק רימון, ואז רואים פה מדרגות להסתער פנימה. רגע, בואו איתי רגע. אפשר לראות, בלילה לא רואים. רפול רוצה לעלות פה מדרגות עם הצוות שלו, צוות של לוחמים, לוחמי פלמ"ח, לעלות כאן ולהיכנס פנימה לתוך הדלת. מה הבעיה? שיורים משם, אז הוא רוצה לזרוק רימון. אז מה עשה רפול? לקח רימון, הוציא נצרה, וזרק את הרימון. איך הוא זרק את הרימון? אתם צעירים, אז אתם לא זוכרים, היה שחקן כזה ב-NBA שקראו לו קרים אבדול ג'באר. מי זוכר? אני, אז לא חוכמה. כלומר, מה עשה רפול? מה עשה רפול? כן, נכון. אז מה עשה רפול? עשה ככה, כדי להיכנס לתוך זה. עכשיו, מה עשה הרימון? הרימון פחות התחבר לסיפור, פחות היה בסיפור, ואף מעל העמדה, מעל הדלת, מעל הדלת, מעל הקיר, מעל הבית, בית בית. מעל בית בית. רגע, מה הוא עשה? אף מעל בית בית, בום, נפל במקום קצת שמאל על מה שהיום הברוש, בום. נפל על מיכל הדלק של המנזר. כלומר, מרגע זה ואילך, לשעות הקרובות של הקרב, הכל פה מואר. כלומר, הם הסתערו לתוך המנזר, כשמי שמולם רואה אותם כל הזמן. עוד רגע גם לומר, מי מולם? אבל כל הזמן ראו אותם. רבותיי, מוטקה בן פורט כובש את הבית הזה, שחלק ממנו גם נדלק, החלק התחתון גם נדלק, בחלק מהסכמות של הקרב כתוב כאן, את הבית הזה כהבית השרוף. בהבנה שלי, על פי שיחה שעשיתי עם מוטקה בן פורט לפני 4 חודשים, וישבנו ודיברנו, הוא אומר ששום דבר, לא נשרף שום בית. זה המצאה, הוא גם אמר לי מי המציא את זה, לא נשרף שום בית, כלומר רק המחל, הטעות, לא שהבית נשרף, אלא שהמחל דולק, והסמטה הזאת היא מוארת. למה זה לא טוב? כי דרך הסמטה הזאת היא צריך לפרוץ לתוך המנזר. רק שנייה, מי בכלל בתוך המנזר? במנזר נמצא לא אחר מאשר איברהים אבודאיה. איברהים אבודאיה הוא אחד מהסגנים של עבדי קאדר חוסייני. עבדי קאדר חוסייני לא איתנו כבר, זכרונו לברכה, מאז הלילה שבין ה-7 ל-8 באפריל. זאת אומרת שאם הוא לא איתנו, אז אחד מארבעת הסגנים שלו מועמד לכתר. יש מריבת עולם, מי יהיה ממשיך? בסוף אין ממשיך. יש לזה התגלגלויות, אבל אין ממשיך. איברהים אבודאיה רואה אותו כאחד הממשיכים, ולכן כאן בקטמון הוא מתבצר יחד עם כ-300 מתנדבים עיראקים ואנשי כנופיות שהתווספו בהמשך. כלומר,
כל שכונת קטמון תפוסה בידי אנשי הקיבוצות ומתנדבים עיראקים, כשלב ההאחזות שלהם, המפקדה הערבית של שכונת קטמון, נמצאת כאן בתוך המנזר. רק שנייה, עכשיו אנחנו מבינים, תאמרו לי בבקשה ביוונית צריכה, איך אומרים השכונה שמסביב למנזר, מסביב זה קטה, מוניס מנזר, קטמונים, שכונת הקטמונים, זה השכונה שנבנתה מסביב למנזר. כלומר, כאן המקום, המקום הוא הערמות, כי בן פורת תפס את שני הבתים, וזה הזמן לפלוגה של אורי בן ארי, פלוגה א', להסתער לתוך המנזר. אורי בן ארי, תתקדמו איתי קצת, אבל בתנאי שאתם עומדים בצל. בבקשה בצל. מקבלים פה דוח על עמידה בשמש. אורי בן ארי נעמד כאן מאחורי הפינה. סליחה על השפה הצבאית, עמית, אבל פינה בשפה הצבאית נקראת זיג. אז אורי בן ארי עומד כאן בזיג ורוצה לרוץ פנימה, לעבור את הסמטה המוארת, כלומר השעה היא 2:00 לפנות בוקר, הכל כאן מואר, יש פה יריות, לא ברור מי יורה לאן, אנשי הכנופיות והמתנדבים, כלומר, המתנדבים העיראקים ואנשי הכנופיות מתבצרים בפנים, צריך לעבור פנים את המנזר, לבעוט בפשפש של המנזר, לרוץ פנים, יש פשפש נמוך, בלי להסגיר את הגובה שלי, אני רק אומר שהגובה של הפשפש, שקשה להיכנס אליו, 1.52 מטר, 10 סנטימטר פחות ממני. מה זה אומר? זה אומר שכאן עומד אורי בן ארי, מסתובב אחורה לאברהם וייסר, אברהם וייסר הוא שליש. מה זה שליש? שליש, היום זה משהו אחר לחלוטין, בתש"ח הוא היה סנדח מ"פ, הוא היה סגן מפקד הפלוגה. הוא היה אחראי על כל הצד המבצעי הרישומי. מסתובב אורי בן ארי לשליש, אברהם וייסר שעומד מאחורה, ואומר לו שתי מילים, חוליית פריצה. מה זאת אומרת? רבותיי, לא צריך להיות לוחם בכיר בחטיבה 5 כדי לדעת שכשאתה פורץ פנימה לתוך מבנה, מה אתה עושה? אתה לא פורץ עם כל הפלוגה, 50 אנשים רצים פנימה, אלא מה? רצים חוליה, כובשים, ואז כולם מגיעים. ולכן אורי בן ארי מסתובב אחורה לאברהם וייסר ואומר לחוליית פריצה, מביאים עוד 3 אנשים, אורי בן ארי ועוד אחד יורים, זוג רץ לפשפש, נעמד כאן מאחורי הפשפש, אורי בן ארי והזוג שלו עוברים בחזרה, אורי בן ארי רץ לפשפש, נותן בעיטה לדלת, נכנס ניר פורץ פנימה. עכשיו סליחה על התיאורים. אורי בן ארי יורה לכל עבר, יורה לכל עבר, ותוך כדי ירי לכל עבר, הוא הורג 4 נזירות. בסדר, שמעתם מה אמרתי? הורג 4 נזירות. למה הם היו שם? הם היו שם מכיוון שהם נקלעו שם, לא הוציאו אותם, הם הבינו שיש קרב, הם עמדו באמצע המנזר, לא ידעו מה לעשות עם עצמם. הם לא היו חלק מהקרב, בוודאי, מה זה בוודאי? נדמה לנו לומר שהם לא היו חלק, זאת אומרת, הם לא היו בצד הערבי. אורי בן ארי פורץ למנזר, ולפתע, חוץ מאותם 4 נזירות, אין שם אף אחד. אין שם אף אחד. רגע, איפה כולם? מספרי ברזל התפרד, מתחיל לספור את כולם. בתוך המנזר יש 4 נזירות מתות, וארבעה לוחמים, חסר לוחם. אורי בן ארי מסתכל מהחלון למטה, ורואה כאן, ממש כאן, במקום שבו אנחנו נמצאים, רואה את אברהם וייסר. ואברהם וייסר שוכב על הרצפה. הוא לא מבין, למה הוא שוכב על הרצפה וקופץ? שוכב על הרצפה וקופץ, ואז הוא מבין, אורי בן ארי, נפל לו הסימון. מה קורה שם? מה קורה שם? אנשי הכנופיות, כלומר, המתנדבים העיראקים ואנשי הכנופיות, יצאו מהמנזר, תפסו עמדות מסביב, וכל מה שהם עושים זה מהעמדות, מצפון למנזר, יורים ויורים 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 לכיוון אברהם וייסר. מה עושה אורי בן ארי? רץ החוצה, תופס את אברהם וייסר, מושך אותו פנימה, שעה 2:00 לפנות בוקר, היריות קצת נשכחות, והקרב הסתיים. זאת אומרת, הקרב הסתיים. פלוגה ג' נמצאת כאן, פלוגה א' של אורי בן ארי נמצאת כאן, רעננה עובר בין הבתים, והקרב הסתיים, אין קרב. מה עושים ב-2:00 לפנות בוקר? 1:45, אורי בן ארי הסתער לתוך המנזר, 2, המנזר בידינו, 2:00 לפנות בוקר, 30 באפריל 48, אז מה עושים עכשיו? סבב שינה. סבב שינה זה אומר שבכל חלון שמים 2 לוחמים, אחד ישן, אחד ער, וככה צריך להעביר עד לבוקר. בשעה 4:00 לפנות בוקר, הפגזה של מרגמות על המנזר. אורי בן ארי כותב בספרו אחריי שצועק, הוא צועק כמ"פ, רימונים אליי, רימונים אליי! תופס הרבה מאוד רימונים, עולה לגג של המנזר ומתחיל לזרוק רימונים. למה? כי
הירי של המרגמות על המנזר היה בסך הכל ריכוך אלטילרי, ריכוך אלטילרי לפני שאנשי הכנופיות והמתנדבים העיראקים מתפרצים בעצמם לתוך המנזר וכובשים בחזרה לתוך המנזר. ולכן מה שהם עשו, תופסים רימונים וזורקים כמויות, כמה הם זורקים, תיאורים של עשרות, אני לא יודע לומר כמה, יש תיאורים של בין 30 ל-50, אבל שהיה כמה רימונים בכלל היה להם, לאותם 120 הלוחמים בשכל המבנים זורקים רימונים, ומארבע לפנות בוקר מתחיל הקרב הקשה של מנזר סן סימון. רגע, בוא נרוץ רגע קדימה, השעה הייתה 4 בבוקר מתחילה הפצצה, בוא נרוץ לשעה 6 בבוקר, מה המצב במנזר סן סימון? 30% מהכוח פגוע, אני אומר שוב את המשפט הזה, בשעה 6 בבוקר 30% מהכוח פגוע, בוא נרוץ קדימה עוד שעתיים, בשעה 8 בבוקר, מעל 50% מהכוח פגוע, כלומר אחד מכל שני לוחמים הוא או פצוע או הרוג. בוא נרוץ קדימה לשעה 10 בבוקר, כמעט 70% מהכוח פגוע, ולכן כאן צריך להתחיל לדבר על נסיגה. נסיגה? אבל יש פה 15 מחוסרי הכרה. איך אתה נסוג עם כל כך הרבה מחוסרי הכרה? בואו נתקדם. נדע, אחד הדברים הראשונים שעושים זה נקרא נועל משקפת. אני אגיד עכשיו למושגים, מה זה אומר? זה אומר שלכל דבר בולט בשטח נותנים שם. למה? כי מרגע שמתחיל אירוע, ויש נגיד מחבלים מאחורי עץ האלה שכאן לידינו, חס וחלילה, אז מה אתה אומר? בעץ האלה שמצד שמאל, לא, אז יש שמות. אז ככה אומרים, נגיד יש שם עץ גדול, אז זאת תהיה האלה. כשאומרים האלה, כולם יודעים לאן להסתער. שפה משותפת היא מאוד חשובה כשנכנסים לעמדה. גם אנשי הפלמ"ח עשו את זה, נכנסו לעמדות ונתנו שמות לכל מיני אמצעים בשטח. במקום שאליו אני מצביע, מאחורי הדגל, מרחק של עוד 25 מטר, יש בית שקיים עד היום, שהפלמ"חניקים קראו לו בית התריסים הירוקים. אתם מנחשים למה קוראים לו בית התריסים הירוקים. אני אגלה לכם סוד, כמעט כל התריסים שלו היו צבועים בצבע ירוק. לא תאמינו. מה הבעיה? שאנשי המתנדבים העיראקים הציבו שני מקלעים לכיוון המנזר, והם יורקים אש לכיוון המנזר, בכל רגע נתון יורקים אש לתוך המנזר. לא הייתה ברירה אלא לצאת, להסתער ולכבוש את בית התריסים הירוקים. איך מסתערים וכובשים את בית התריסים הירוקים? צריך להוציא חוליה, לוקחים ממם, מפקד מחלקה, עשה גם קורס קצינים בג'וארה, קראו לו במקרה שם פרטי דוד, שם משפחה אלעזר, כינוי דדו. דדו לקח סמל מחלקה ממחלקה אחרת, בחור בשם רפול רפאל איתן, והם יוצאים ביחד עם עוד כמה, אוי, למה אוי? כי דדו כותב מספר אחד, יורם קניו כותב מספר אחר, מוטקה בן פורט אמר לי מספר אחר, רענן אמר מספר אחר, זה לא משנה, זה באמת לא משנה. יצרו חוליה, אני אומר 12, אם מישהו יצליח להוכיח שזה 8, אתם תבינו שיכול להיות שהוא צודק. יצרו חוליה, דדו, מפקד רפול הסגן שלו, רצים לכיוון בית התריסים הירוקים, לא עברו חצי מהדרך וכולם נשכבו על הרצפה. למה כולם נשכבו על הרצפה? מכיוון ש... חלק נפגעו. רק שנייה, מי נפגע? סגן מפקד הכוח ועוד חיילים נוספים, לוחמים נוספים, וצריך ללכת בחזרה פנימה. איך סוחבים פצועים פנימה? מה זאת אומרת? צריבת פצוע, תופסים מישהו לגב, מתחילים לרוץ ונכנסים פנימה. רגע, אבל אי אפשר להרים את הראש, למה? כי משם יורים במקלעים ויורים עליהם בחזרה באש, כלומר, גובה של 30 סנטימטר מעל פני הקרקע, עוברים יריות, עוברים, כן, יש מקלעים. אז עושים סחיבת פצוע, כלומר, כל אחד תופס פצוע, מתחילים לזחול עם הפצועים בחזרה לתוך המנזר. כותב רפול בספרו, רפול, סיפור של חייל. יצאנו, הסתערנו, ירינו, לפתע, מאחורי גדר אבנים קטנה, ראיתי ערבי נמוך קומה. אל תכסו עליי מה שהולך לומר עכשיו, אבל זה רפול. אומר רפול, הייתה לו כיפה סרוגה גדולה על הראש. הוא ירה, ופגע לי כדור בראש. ואז אומר רפול בספרו סיפור של חייל, מה חושב אדם צעיר שכדור נעוץ בראשו ואדם זהב ממנו? יום קודם נתן לי מוטי אפרטי צעיף לבן שאתחמם מימת הקור הירושלמי, ועתה אני מרגיש איך שהצעיר מתלכלך בדם הנוזל מראשי. איך אחזיר למוטי אפרטי צעיף כזה? נסחבתי לתוך המנזר, הייתי בהכרה מלאה. חלק ראשון, הייתי בהכרה מלאה. הקרב ממשיך, היו עוד משימות. שאלה טובה, הייתי אומר 8.5. אם תצליח להוכיח שזה 8, יכול להיות.
נעשו עוד ניסיונות לצאת ולכבוש את בעצם ירוקים בחוסר הצלחה. מדי פעם הייתה יוצאת חוליה לכיוון אחר, כן, לנסות לתפוס עמדות מבחוץ. זה לא הצליח, זה לא הצליח. אבל לא הייתה ברירה, מכיוון שלא הצליחו לצאת, לא הייתה ברירה, אלא לתת אש מקלעים כל הזמן לכיוון בית עצם ירוקים. ולכן, בחלון הפונה מזרחה, שאנחנו לא רואים אותו מהזווית שבה אנחנו נמצאים, בחלון הפונה מזרחה, הושיבו מקלען ואמרו למקלען, אתה כל הזמן מטפטף אש מקלעים לכיוון בית עצם ירוקים. אז הוא מטפטף אש, ולפתע, מה זה לפתע? הצרור פוגע לו בראש, והבחור, הבחור נהרג. אז צריכים להביא מישהו אחר. מחליף, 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 מחפשים מישהו, מצליחים להביא מישהו, ומעלים אותו למעלה. לא הריתי הפעם במקלע, לא נורא, והוא יורה, יורה, וגם הוא נפגע. צריך להביא, אבל אין אף אחד פנוי. מי פנוי, מי פנוי, אף אחד לא פנוי. ואז אין ברירה, אלא לנסות להחזיר מישהו שכבר נפצע, לנסות להחזיר אותו לקרב. כותב רפול בספרו, סיפור של חייל. ביקשו ממני לחזור לקרב. הציבו אותי בחדר שחלונותיו פונים מזרחה. חברתיותי זה חשוב. שמו שולחן, מעליו שולחן, מעליו כיסא. קשרו אותי לכיסא. שני פצועים החזיקו משני צדי השולחן כדי שלא יתמוטט. יריתי, פגעתי, התעלפתי, התעוררתי, יריתי ושוב התעלפתי. כך התנדדתי בין הכרה ללא הכרה כשאני יורה. מה זה המשפט הכי חשוב עם השם? הרבה משפטים חשובים. אבל מה רציתי לומר לכם? רבותיי, שמו שולחן, שולחן, כיסא, כיסא. רבותיי, אחד הדברים הבולטים אצל לוחמי מנזר סן סימון, זה הקושי להילחם מתוך המנזר. מדוע? כי החלונות גבוהים. מדוע החלונות גבוהים? כלומר, לא מעט מאמרים נכתבו על הקשר בין אופי הבנייה של הבניין ב-1860 לבין אופי הלחימה של תש"ח. כי אם אתה רוצה לראות מחוץ למידה, אין לך ברירה אלא לטפס מאוד גבוה. לעמוד על שולחן, שולחן, כיסא, כיסא, כדי לראות החוצה, אתם מבינים שזה דבר מורכב, ולכן תאודטוס הבין, הנזיר הבין על מה הם מדברים. רבותיי, אין ברירה, צריך לדבר על נסיגה. מה הבעיה היא שיש לנו פצועים קשה. המשמעות היא שהם נשארים כאן. רבותיי, בשלב הזה של מלחמת העצמאות, אין דבר כזה, אין דבר כזה, ליפול חי בידיים ערביות ולהישאר חי, ואין דבר כזה ליפול פצוע קשה ולהישאר בחיים, ואין דבר כזה להישאר מת שלם ולהישאר שלם. ראו ערך הלמדי, בלי להיכנס לתיאורים. יש תיאורים מאוד ספציפיים מה קרה בלמדי, ששימו לב שכולנו, כל חוקרי ידיעת הארץ, מאוד מנסים להתעלם מהסיפור הזה. יש כמה חוקרים לאחרונה שבאים ואומרים, כן, כן, צריך לומר מה היה שם. ואני אומר את זה על רקע זה שכאן בסיפור צריך להבין שבמפקדה נותנים להם אישור נסיגה. אמרו לרעננה, אם אתה רוצה לצאת, אתה יכול לצאת. זה אומר שאנחנו פוגעים במי שלא יכול לבוא. רבותיי, אנחנו פוגעים במי שלא יכול לבוא איתנו, איך עושים את זה? נותנים לחובש אברהם קלר, תפקיד נורא והיום, ואומרים לו, כנס לחצר הפצועים, הראיתי לכם איפה זה, כנס לחצר הפצועים, ותחלק את הפצועים מפצוע קל, מפצוע בינוני ומפצוע קשה. ואברהם קלר צריך לעשות משהו שאף אחד מאיתנו לא רוצה לעשות. אברהם קלר צריך להיכנס לחדר, איך אנחנו אומרים ביום כיפור? מי לחיים ומי למוות, מי במים ומי בית. צריך להחליט החלטה הכי קשה שאדם יכול להחליט, אותו חובש, שעשה לפני כמה חודשים קורס חובשים. אברהם קלר, אחרי המלחמה, יצא לקורס קצינים. התפקיד הבכיר שהוא יעשה בסוף זה מגד 51 של גולני. ב-82 הוא נפטר מהתקף. אז אני לא הייתי אחרי 82 בלי להסגיר את הגיל שלי, אבל מי שזכיתי לפגוש זה את אלמנתו, זיווה קלר, גר היום בפתח תקווה, אישה מבוגרת מאוד, ישבנו אצלה בבית. והיא מספרת קצת על בעלה, אברהם קלר, החובש במנזר סן סימון, שהיה צריך להיכנס לחצר הפצועים ולהחליט מי לחיים ומי למוות. היא אומרת כמה דברים. דבר ראשון, שני אירועים דרמטיים היו בחיים, נקודתיים, היו בחיים של אברהם קלר. האירוע השני היה כאן, כשהוא צריך להיכנס ולהחליט מי בא איתנו, מי לא בא איתנו. ואז זיווה פורצת בבכי, יש לי את ההקלטות, מי שרוצה אני אשמח לשלוח, היא פורצת בבכי, גם העליתי את זה לפייסבוק לפני כמה זמן, היא פורצת בבכי, והיא אומרת, אבל יש אירוע אחר, קצת קודם, אתה לא תדע מה יותר קשה, אני אגיד לך מה יותר קשה. לא הרבה שנים לפני, אברהם קלר נוסע ברכבת, כשהוא מחזיק את אמא שלו בכל הכוח, ואז הם מגיעים לאושוויץ. והם יורדים מהרכבת כשהוא מחזיק את אמא שלו בכל הכוח, היה קצת יותר גבוה קומה מהרגיל,
ומולם עומד מח שמו מן גלה ונותן מכה לאמא ואומר לה את לשם. אתם יודעים מה זה לשם? לשם זה לשם. ולילד המגודל בום את לשם. אברהם קלר גם כשהוא מגד בגולני הוא הקפיד על דבר אחד, לעולם לא לקפל שרבולים, לעולם לא לקפל שרבולים. לא התאים לו שהחיילים שלו יראו את המספר הכחול שיש לו על היד. אברהם קלר נכנס לחצר הפצועים וצריך להחליט מי בא איתנו, מי לא בא איתנו, וזיו קלר פורץ בכי ואומר, אתה בטח אומר שהפרידה מאמא הרבה יותר קשה. היא אומרת, זה לא נכון, זה לא נכון. פרידה מאמא הוא סיפר כאירוע של ילד שקורה, כי מה זה קורה, כן? אירוע דרמטי בשואה. זאת אומרת, זה אירוע הרבה יותר קשה, זה הטראומה הגדולה של החיים שלו, הרבה יותר מהפרידה מאמא. אז אברהם קלר נכנס, מפריד בינוני קשה, כן, וקל, ויוצא החוצה, ויוצא החוצה. ואז לוקחים חייל, ואומרים לו, קח רימון, קח רימון, קח נשק, קח טומיגן, נשק של קצינים, ותרסס בפצועים קשה כשאנחנו כבר בחוץ. ואז אותו חייל עומד עם טומיגן, הוא אומר, אני לא יכול. ואז הם מבוקרים חייל אחר, נותנים לו רימונים. וכמה שבועות ראיינו לוחם מסן סימון, בחור לא מוכר בכלל, איך שהגענו אליו, והוא סיפר משהו מוזר, אנחנו נעשה עם הסיפור הזה משהו, והוא סיפר שהוא זוכר מהקרב, הוא לא זוכר, הוא זוכר מאוד, הרבה מאוד, דברים מאוד מבולבלים. בכל שנתנו לו להחזיק רימונים. אמרתי לו, אתה מבין מה אתה יכול לעשות? אתה החייל כנראה, אני עוד יוכיח את זה דרך הרשימות קרב, אבל אתה החייל שכנראה היה צריך לגלגל רימונים פנימה לתוך הפצועים קשה. שכבו שם 14 פצועים קשה. ואז הוא בא לזרוק, הוא אומר, אני לא יכול. ואז לוקחים את קצין החבלה, סליחה, מחליף קצין החבלה, כי קצין החבלה כבר פצוע אנוש, אריה חייקינד, אז לקחו חייל אחרי שהוא הפך להיות קצין חבלה, לקחו לבנות חבלה, צמצמו את כל הפצועים קשה, שמו בין כל שלוש, שמו לבנת חבלה, סליחה על התיאורים, שמו חוטים בין כולם, וזהו, הם מוכנים, הם מול כדי, הם מוכנים לצאת לדרך, מחכים לאישור מהמפקדה, אבל המפקדה לא מאשרת, כי יוסף לטבנקין, המגד, לא נותן אישור לנסיגה. מה זה לא נותן אישור לנסיגה? הקשר לא עובד. הקשר במנזר לא עובד. זה אירוע חשוב. למה זה חשוב? כי רוצים לעשות פה משהו. אבל בשלב הזה קורה משהו, מה קורה? יהודי באמת יוצא דופן, יש לו, הוא מפקד המחלקת מרגימות, אבל יש לו עוד תפקיד, הוא קצין התרבות, בני מהרשק קופץ ועושה את הדברים הבאים, אומר את הדברים הבאים, רק שנייה, 60 שניות על בני מהרשק, כדי שנבין למה בני מהרשק, מפקד מחלקה בן 35, קצין התרבות של גדוד אירועים חטיבת מלוח הראל, למה עושה בני מהרשק את הדברים הבאים? 60 שניות על בני מהרשק. בני קודם כל מבוגר מכולם, הוא מבוגר בגלל אלון בחמש שנים, הוא ממש מבוגר. סיפור אחד ואני אעצור בזה, סיפור אחד, ב-1946 נולדה לו בת לבני מהרשק, ותיקרא שמה בישראל נהל. למי שכאן קוראים נהל? נהל, אין פה נהל? מה זה נהל? נהל זה ראשי תיבות של נגד הספר הלבן, נגד הספר הלבן. אתם מבינים שמי שקורא לבת שלו נגד הספר הלבן, אתם מבינים שהוא נאמר במילה היפה קוקו, אבל בצורה חיובית, כלומר הוא הביסל, אתם מבינים. עוד סיפור אחד ואני עוצר, סיפור אחד על בני. רגע לפני המלחמה, אז הוא הולך עם ילדה, אתם יודעים איך קוראים לנהל, הוא הולך איתה בחיפה. לעצור? לא. תמשיך? להתחיל לסיים. 5 דקות? כן? התקדמנו. בסדר, אז ממש 5 דקות? הולך להצח את המים. טוב, אז תעזרו לי פה לסיים, כי אחרת זה לא יקרה. כלומר, הולך עם ילדה שקוראים לה... עם ילדה שקוראים לה נהל, ולפתע פתאום פוגש אותו חבר מהפלמ"ח ואומר לו, בני, מה אתה עושה כאן? יש עכשיו כנס של תנועה קיבוצית בקיבוץ יגור! ואני תקורא לבת שלי נהל, מה עושה בני? ניגש לחיפה, ניגש להפגיעת חבילות, הולך לפקיד הברית, אומר לו, תשמע, אני שם לך פה קופסה. הקופסה הזאת עושה רעש לפעמים. אם עושה רעש, אם הרעש יפריע לך, פשוט תזיז את הקופסה ימינה שמאלה, ימינה שמאלה. שם את הקופסה שם אוכל ומים, רץ לכנס תנועה קיבוץ יגור, רץ ומדבר על תפקידנו של התנועה הקיבוצית, בעת הזו, את הקמת המדינה, את המדינה היהודית, למה יהיה? חוזר אחרי 3.5 שעות, בא לפקיד הברית, אומר לו, תגיד, הקופסה עשתה רעש? הפקיד אמר לו, לא. ואני אומר, לא טוב, לא טוב, לא טוב. רץ לקופסה, מסתכל פנימה, רואה הגברת ישנה לה שנת מסרים, אגב, היא נפטרה לפני 4 חודשים, בשמה השני, שמה השני נהל. סיפור אחרון על בני, רק שנבין מה קורה כאן, אחרון, באמת אחרון. במהלך אוגוסט 48, בשעה טובה ומוצלחת, לבני מהרשק נולד בן. בקרא שמו בישראל יואל, אתם מכירים אותו יואל מהרשק, יש התנועה הקיבוצית. נולד בן, יואל מהרשק, ואומרים לו, בני, לך סע לביתה, תגיד, לך תדרוש משלום אשתך. מה פתאום? מה לא עכשיו? מה זה? קרבות בנגב? לא, לך תדרוש משלום אשתך. אז מביאים לו פתק, פתק בספר בני רץ, אז מובא הפתק, כתוב ככה, בני פסיק עליך לעלות לדרוש בשלום אשתך, על החתום חברך פסיק מפקדך, יגאל!
יגאל, יגאל חותם, יגאל אלון, יגאל אלון, לך תלו זמן שלך. אז טוב, פקודה זה פקודה, לוקח את הפתק, נושא הזה, חוזר אחרי שעים, בני, איך היה? לא תאמינו, הייתי בבית האדום, זה המשרד של בן גול. הייתי בבית האדום בתל אביב, תפסתי בן גול, תפסתי דש בן גול, לחצתי דבר, תלו תחזק, נהדת, בית הזאת, יצאתי החוצה, נתתי למזכירה של בן גול, חיבוק, דבר, תלו עכשיו המזכירה, יצאתי, פתאום כשאני סיגל ידין, תקופתי, נשקתי את רגליו של רמטכ"ל, בני, תעצור רגע, תעצור. מה שלום אשתך? יואו, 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 וואי, שכחתי, וואי, שכחתי. אז זה בני, שני ספרים נכתבו על בני מרשק, אחד זה חברים של בני, שני זה בני רץ, כשמישהו מהפלמ"ח, שהוא לא המפקד בכיר, בסך הכל קצין תרבות, אם כתוב לו שני ספרים, אתם מבינים שלמדריכים זה ספר מאוד קשה, למה? כשאתה קורא את הספר, אתה רוצה להכין הדרכה, אתה קורא, שגעתי בצד הזה, אמר לי שרון שבדיוק אני בחפיפה, שרון פישר, תשמע, אנחנו נוסעים לאורי בן ארי. את מי זה אורי בן ארי? מי זה אורי בן ארי? תשמע, תבוא לפגוש, אתה לא תלצת, נסענו אליו בתל אביב, אורי בן ארי, מומפי בקרבות סן סימון, תת-אלוף לימים, תת-אלוף בצה"ל, פיקד על חטיבת הראל במבצע של מלחמת ששת הימים, דמות מרשימה, אנחנו נוסעים מהביתה, מקבל אותנו עם מדים. חברים, אתה בן 92, מה מדהים? כבר נקבל אותנו עם מדהים, נשק, כל אחד שנכנס, מצדיע לכל אחד, לוחץ יד, מצדיע לכל אחד, ככה מצדיע, אמרתי לו, יפה שבגיל 92 עדיין מצדיעים, הוא לא חייך. אורי בן ארי לא מחייך. יש אנשים כאלה, זה לא משהו משפחות טוב, מלך המסתערים קראו לו בפלמ"ח, אבל הוא לא היה מהפלמ"חניקים הרגילים של חיוכים ונשיקות וחיבוקים, אבל הוא היה, כן, כן, נולד בגרמניה, כמו שאומר פה עמית, לא סתם. אני אומר את זה, מכיוון שפעם אחת, שעה ועשרים, ראיון באמת מדהים, מה שמדהים זה כל פעם שאלנו שאלה מעצבנת, אם כמה מדריכים, שאלה מעצבנת, זה דפק על שולחן ואמר, עבור שאלה, לא מוכן, עבור שאלה, ואמר, תגיד משהו על בני מרשק וסן סימון, ואז הוא חייך. פעם אחת, שעה ועשרים, שעה 25, פעם אחת הוא חייך. אורי בן ארי מחייך ואומר, בסן סימון לבני היה פאנצ'ר, ככה אומר אורי בן ארי, בסן סימון לבני היה פאנצ'ר. מה קרה לבני בסן סימון? הוא ורעננה רצו להסתער על גל שבא להיכנס פנימה, רסיס פוגע בקיר ונכנס, רסיסים נכנסים לתוך הלחי של בני מרשק. בני מרשק, זה שכל הזמן דיבר, ולפני כל קרב, דוד המלך, בר כוכבא, מרד גטו ורשה, קדימה הסתער. תמיד לבני יש מה לומר, לפני כל מבצע המגד מדבר, ואז בני מרשק מדבר. בני מרשק, גם אחרי המלחמת, כשעשו כנסי פלמ"ח, ראו את כל המפקדי הפלמ"ח, אז תמיד בני על הבמה, למרות שהוא היה מה? במקביל לדרגת מ"פ, והמ"פים אחרים לא היו, גם הגדים לא היו רמה, אבל בני נמצא על הבמה, הוא חייב לומר משהו, אומר אורי בן ארי בסן סימון לבני היה פאנצ'ר. קבוצת מפקדים עושים דיון, האם אנחנו נסוגים או לא נסוגים? מסוגים, יושבים שם, יושב אליהו סלרן, המפקד על הדיון, דוד אלעזר דדו, מוטקה בן פורט שמגיע, נכנס למנזר מהחדרים, פוזה, רפול רפל איתן, עוד שני מ"מים, ובני מרשק עושה להם בסן סימון, לבני היה פאנצ'ר. בשלב מסוים בני קופץ על הרגליים, מורט את התחבושת מהפה וצועק את המשפט הבא: כשקר ורטוב ויורד עליך גשם, גם לאויב קר ורטוב ויורד עליו גשם. כשקר ורטוב ויורד עליך גשם, גם לאויב קר ורטוב ויורד עליו גשם. כלומר, בואו נחזיק, במילים שלי, נחזיק מעמד עוד קצת, גם האויב יקנה, קופצים פנימה, מכסים את הלחי, את השפתיים, את הפה של בני מרשק, המפקדים מקבלים החלטה לסגת. הם כבר בדרך החוצה. הדרמה הגדולה היא שמה, במפקדה בנווה שאנן. למה? נכנס רבין, נכנס יוסף לטבנקין. הם עושים דיון. טבנקין אמר לרבין, תשמע, נתתי להם אישור לסגת, אם הם רוצים, אני לא בשטח. אבל אז נכנס פנימה לתוך המפקדה חייל מבוהל, ואומר חייל מבוהל, יש נסיגה של הערבים מקטמון! אני משאיר את זה לכיתה, למה יש נסיגה של הערבים מקטמון? אבל יש נסיגה של הערבים מקטמון! מה זה אומר? לעצור את הנסיגה של רעננה! אבל הקשר לא עובד. החבר'ה כבר בחוץ. רעננה היה ארבעה צעדים בחוץ. ברעיון אחד הוא אמר לי ארבעה צעדים, ברעיון אחד הוא אמר שני צעדים, אתם מבינים שזה לא משנה? הוא היה בחוץ. החבר'ה כבר בסדר תנועה, הלבנות חבלה מחוברות לאלו שהולכים להתפוצץ, הולכים לא להיות איתנו עוד רגע. ולפתע הקשר מתיישב רגע עם הקשר, נזיז את המנואלה, ולפתע המכשיר קשר מתחיל להתעורר, ולפתע שומעים במכשיר קשר מישהי צועקת, אלחוטאית צועקת, לא יודעים מה ההקשר, לא יודעים למי היא מדברת, שומעים אלחוטאית צועקת, לא לסגת, לא לסגת! מה אומר הקשר לרעננה? לחזור, לא לסגת.
כל הפלמחניקים מסתובבים, נכנסים פנימה, ומה מתחילים? שירה וריקודים, לא לסגת. המכשיר קשר כבר לא עובד. האם דיברו עליהם, לא דיברו עליהם, האם למה לא לסגת, האם באמת, האם זה לא לסגת ועוד מעט יצטרכו לסגת. מה עושים הפלמחניקים? מנתקים את החוטים מהפצועים קשה, מורדים מהם את ה... כן, את הזה, הם יהיו בנות חבלה, ומתחילים לשיר ולרקוד. שאלתי את כולם, כל מי שראיינתי מהקרב, מה זה שרו ורקדו? מה שרו? אהבה נגיל, אהבה זה... מה שרו ורקדו? אף אחד לא יודע לומר, מעניין מה שרו ורקדו, אבל שרו ורקדו משהו. השעה הייתה 13:00, 13:30, ולא אכפת לי גם לומר 14:00, הרב לוינגר. אבל מה אני רוצה לומר? שבשעה 17:00 העיריות קצת נשכחו. 17:00? 17:00, 30 באפריל 48. דקות אחרי זה אין יותר עיריות. הערבים נסוגו מקטמון. כדי לסיים כאן וללכת למרכז חיבה בהובלתו של איש מוביל המתים לטיולים, עמית הררת, זה המקום להגיד לו שלום, כל הכבוד על כל העשייה. נקפוץ ל-73 את מגד צעיר של גדוד 77, ויגדור קהלני, מנסה לעצור את הפלישה הסורית אל תוך רמת הגולן. וכשהוא אומר שהוא קורס, סליחה, הוא לא אומר שהוא קורס, הוא צועק למחת יאנוש בן גל, מחת חטיבה 7, אני קורס, אני קורס, אני... הוא באמת הולך לקרוס, עם 7.5 טנקים, 6.5 טנקים, אני קורס, אני קורס, אני קורס, ואמר עושה מפקד חטיבה שהמגד שלו קורס, מפנה את זה לאוגדונר, מפקד האוגדה, מפקד אוגדת הגולן, מפקד אוגדת הגולן, אומר, 4.5 שעות, כוח מילואים בדרך אליך, ככה אומר מפקד האוגדה, תת אלוף, עוד 4.5 שעות כוח בדרך אליך. אחרי מלחמת יום כיפור, כמובן 4.5 שעות לא היה כוח מילואים, לקח מילואים לקח להגיע בין 14 ל-16 שעות. אחרי מלחמת יום כיפור, יושבים עם מפקד האוגדה, אתם מכירים אותו, רפאל איתן, ושואלים אותו, אתה אמרת בקשר לאביגדור קהלני משהו לא מדויק, אתה אמרת עוד 4.5 שעות כוח בדרך אליך, ולפי מרשם הקריאות אנחנו לא מבינים לאיזה כוח התכוונת. ואז הוא אומר, רפול, אני ידעתי שכך הרבה יותר. אבל אני מכיר את קהלני ממלחמת ששת הימים. הוא קיבל את עיטור הגבורה כשהוא היה פצוע קשה, חילץ פצועים תחת אש מ"פ, פלוגת טנקים. הכרתי אותו, ואם אני יודע שקהלני צועק שהוא קורס, כנראה שלמצב של האויב הרבה יותר גרוע, שיחזיק מעמד עוד רק קצת. שיחזיק מעמד רק קצת, רק עוד קצת. ואז הוא אומר, רפול בתחקיר, אני רוצה ללמד אותך משפט שלמדתי פעם. כשקר ורטוב יורד עליך גשם, גם לאויב, קר ורטוב יורד עליו גשם. שיחזיק מעמד רק עוד קצת, וכוח יהיה בדרך אליך. יהיה בדרך אליו. כשב-78 הוא התמנה לרמטכ"ל, אמר רפול את המשפט הבא, לא הרחק מכאן, לפני 30 שנה, נקבע בקרב הסריר הקשה, גורלה של ירושלים לחזור ולהיות בירת עם ישראל לנצח, כאן, במנזר סן סימון שאנחנו לא יכולים להיכנס, הוכרע גורל ירושלים לחזור ולהיות בירת עם ישראל לנצח. היה לי זכות, אומר רפול, לקחת חלק, כן, בקרב זה, וכבוד גדול היום, כבוד גדול היום לקבל את כהונת הרמטכ"ל על יד מקום הזה. אנחנו הולכים למרכז חיבה, מי ברכב, מי ברגל, מהאסנה לאגודה. אני רוצה רק לומר שמה אנחנו הולכים להתעסק. באיזה מסגרת, כלומר, איך יצא שיצאו לכבוש את קטמון? מה זה מבצע יבוסי? בתוך מה אנחנו נמצאים? מה, יש מבצעים בתוך ירושלים? הפלמ"ח, זה לא הגזרה שלו בכלל. הפלמ"ח נמצא בגזרה שלו. מה עם סדרת המבצעים? למה הסתערו מספר פעמים על קטמון? מה בדיוק קרה כאן? איך הסתיים הקרב? האם באמת רצו לפגוע בפצועים? מה רפול פה סיפר על הקרב? מה אורי בן-ארי סיפר על הקרב? כמה זה שהזמן ייתן לנו? רבותיי, אנחנו בצעידה מהירה לכיוון מרכז חיבה, ומי שמעוניין, גם ברכב, מרכז חיבה, אני מקווה שעד... לגבי מי שזז עם הרכבים ולא קיבל את האימייל ששלחנו...